אלפי שנים חלמנו על דגל משלנו, על צבא שישמור עלינו, על מדינה שתהיה לנו בית. יחד אנחנו מגשימים את החלום הגדול של עמנו, בונים ערים ויישובים, סוללים כבישים ורכבות, מפתחים טכנולוגיה מהפכנית, מוציאים גז מן המים, מובילים בחקלאות, בסייבר, במדע, שומרים על הגבולות ומעל הכל מבטיחים את כוחו של צבא ההגנה לישראל. וכשאני פוגש את החיילים והחיילות שלנו, את הבנים והבנות שלנו, אני יודע שנוכל לכל אתגר. ישראל מעולם לא הייתה כל כך חזקה. איזה שינוי כביר בגורל עמנו. איפה היינו לפני 75 שנה ואיפה אנחנו היום? מי היה מאמין? אנחנו מאמינים. מנהיגי העולם מאמינים. וכשאני פוגש אותם, הם שואלים אותי בהשתאות, תגיד, מה הסוד שלכם? ואני עונה להם בהתרגשות. הסוד שלנו זה אתם, אזרחי ישראל, החולמים, היזמים, המעיזים, אנשים חמים עם לב ענק, יהודים ולא יהודים, עולים חדשים וותיקים. אזרחי ישראל, אין כמו המדינה שלנו, אין כמו העם שלנו. חג עצמאות שמח, ישראל.